ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. מי זה אברהם? מה אנחנו יודעים עליו? למה התורה לא כותבת דבר? למה כשהיא מדברת על נוח שנבחר להציל את העולם בטבע, היא אומרת, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. וזה אנחנו יודעים. למה הקדוש ברוך הוא בחר בו? והקדוש ברוך הוא אומר את זה במפורש, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדורו. אבל אברהם, קראנו בסוף פרשת נוח מיהו, מבחינת צאצאים, כלומר צאצא של מיהו. קראנו על כך שאביו החליט לעלות או לנדוד לארץ כנען, לקח את אברהם, אבל בדרך הוא נפטע. ועכשיו אנחנו קוראים שהקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם אבינו, והוא מזכה אותו ללכת לארץ ישראל. אבל למה לא נאמר לנו למה? ומי ומה? בעיקר לאור העובדה שזה כן כתוב בהמשך. בהמשך בפרשת סדום נאמר, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, לשמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. את זה אנחנו כן נראה בהמשך. אז למה כאן לא כתוב מי היה אברהם אבינו? התשובה לעניין הזה היא תשובה מאוד מאוד עמוקה, ניתנה כידוע על ידי המהר"ל מפראג. התורה מבקשת להדגיש דברמה בבחירה הזאת. היא מבקשת להדגיש שעל אף העובדה שאברהם אבינו היה צדיק, עליון, מרכבה לשכינה, איש של צדקה ומשפט, לא בגלל זה הקדוש ברוך הוא בחר בו. למעשה הקדוש ברוך הוא לא בחר באברהם אבינו משום סיבה שלא תהיה. התשובה לשאלה למה הקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו היא מאוד פשוטה. הקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו כי הקדוש ברוך הוא בחר באברהם אבינו. למור, מדובר פה באהבה, בבחירה, בסגולה אלוקית מיוחדת כלפי האומה הישראלית, שאיננה נובעת משום דבר, אלא מכוח העובדה שהקדוש ברוך הוא בחר באברהם. נכון, אברהם אבינו היה צדיק. לא רק זה, אלא חשוב מאוד להדגיש שהבחירה הזאת היא לא רק בחירה של צ'ופר, היא לא רק זכות, היא גם תובעת מאוד. היא גם בעלת שליחות. היא גם מכוונת את עם ישראל לעשות כל כך הרבה דברים חיוניים בעולם. אבל יש קשר מיוחד ודבקות מיוחדת בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, בגלל הרצון האלוקי המוחלט האינסופי לבחור באומה הישראלית. זה מה שאנחנו מציינים עכשיו בסוכה. בסוכה אנחנו זוכים לשבת בצילה דמאמנותה, בצילו של הקדוש ברוך הוא, וזוכים לחוות באופן מיוחד את העובדה ואת הקשר שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. כשנצא מהסוכה נפגוש מציאות יותר מורכבת. כשנצא מהסוכה גם נשוב לא רק להסתבך בהסתבכות ענייני העולם הזה, אלא גם לתודעה המאוד עמוקה שאנחנו צריכים להיות יותר טובים, יותר מוסריים, יותר בעלי דרך ארץ, יותר מקדשי שם שמיים, בגלל הבחירה הזאת. שהבחירה הזאת היא גם טובעת, היא גם דורשת, היא לא רק מעניקה. כל הדברים האלה נכונים. אבל כשאנחנו פותחים את פרשת השבוע, או כשאנחנו, הזאת, לך לך, או כשאנחנו יושבים בתוך הסוכה, הרי אנחנו מציינים משהו מאוד אינטימי ומיוחד, שמתרחש ומתהווה בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו וחייב אותנו וטבע מאיתנו לממש אותה ולהביא ברכה ואור ושליחות לעולם כולו. הדבר איננו פוסל את בני האדם האחרים. להפך, הם חלק מהפירמידה הזאת. הדבר הזה בוודאי איננו יוצר לא מנגנון של דיכוי או לא מנגנון של שליטה. לא מצאנו איזשהו חלום כזה לגייר את כל העולם או לשלוט על כל העולם. הוא יוצר בראש ובראשונה את מה שאנחנו חשים עכשיו, כניסה לשולחנו של הקדוש ברוך הוא, לחופתו של הקדוש ברוך הוא, ולאינטימיות המיוחדת שנוצרת בין עם ישראל ובין ריבונו של עולם. חג שמח.